שלום לכולם. השבת אנחנו קוראים את סוף ספר ויקרא, פרשיות באר ובחוקותיי, ובסוף פרשת בחוקותיי, לקראת סוף הספר, התורה מלמדת אותנו על פרשיית ההקדשות. מה קורה כאשר אדם רוצה להקדיש מעצמו דברים לבית המקדש? אדמה, רכוש, בעלי חיים. לאחר ספר שלם שבו עסקנו מה אנחנו חייבים לעשות, מה אדם חייב לעשות בכל יום, מה אדם צריך להקריב כאשר הוא נכשל וחטא בחטא זה או אחר, התורה נזכרת בסוף הספר כביכול ולמדת אותנו שיש משהו אחר. פרשיית ההקדשות זה כמו נספח לספר ויקרא. מלמדים אותנו משהו שבעצם עכשיו למפרע מסביר איפה אנחנו נמצאים. אנחנו לא נמצאים במצב של חובה, מצב של הכרח. אנחנו מקדישים מעצמנו לבורא עולם. אנחנו רוצים להתקרב לבורא עולם. אנחנו יוזמים, אנחנו מקדישים. לא במקרה יצא שהפרשיות הללו נקראות לפני השבוע שאנחנו מציינים בו את יום ירושלים, שנת ה-50 לכיבוש ירושלים. ירושלים היא מעל ומעבר לארץ ישראל. אם ארץ ישראל, מדינת ישראל, זה המדרגה שבה אנחנו עושים את הדברים ההכרחיים, את הקיומים של חיי היומיום, יש גם מדרגה שהיא מעל ומעבר. מדרגה של ראו שלם, ירושלם, שלמות. אנחנו הולכים ומתעלים מעבר ל-49 השנים. 49 זה מספר שמבטא בתורת הסוד את עולם הטבע, 7 זה 7 ימי השבוע, כפול 7, כלומר איזשהו מסגרת מלאה של עולם המציאות הקיימת, ואנחנו מתעלים לשנת ה-50, שנת היובל, שער ה-50, מה שמעבר לחובה, מה שמעבר לחיים, שכאמור מגלה למפרע, מאיפה הקשר שלנו יונק לירושלים, מאיפה הקשר שלנו יונק לתורה. שתהיה לכולנו שבת שלום ויום ירושלים שמח.